להקים בו מדינה. ברוך השם, צה"ל נוחל הרבה מאוד ניצחונות, ומתרחבים וגדלים ומגיעים להרבה מקומות, ויושב כאן עזרא שהיה שותף לכל הדברים האלה. זכינו, באמת אנחנו זוכים שהוא כאן איתנו, ובאמת שואה מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, מי שרואה את ההתחלה, את כל מה שהוחלט שאנחנו צריכים להקים עליו מדינה, ירושלים עיר בינלאומית, לעומת מה שקרה בסוף, הגבולות שהתרחבו ברוך השם, אמנם עדיין לא היה את יהודה ושומרון והכל, אבל עדיין, לעומת זאת שאנחנו מרכזים מבט לירושלים, לרוב היהודי, שם אנחנו רואים באמת סיטואציה מאוד מאוד מורכבת, סיטואציה מאוד מאוד פשוטה. גם כפר עציון, נכון, הוא גם כן נחרב ונפלו בשבי, אבל גם בית הערבה, אבל ירושלים, דווקא ירושלים, שאתה אומר, וואו, בוא נשקיע שם את כל הכוחות, בוא נהפוך את ירושלים לדבר המרכזי שאנחנו מצליחים ככה להשאיר אותו בידינו, דווקא שם לצערנו, על אף הגבורה של הלוחמים, גם לוחמים בבחרות שעוד מעט עזרא יספר, גם הלוחמים שבתוך הרוב היהודי שנתי יספר, באמת אנחנו רואים גבורה של לוחמים, והפלמ"ח שמנסה להיכנס את ירושלים ומשום מה אחרי זה יוצא מירושלים, מהרוב היהודי, דווקא ירושלים, דווקא הרוב היהודי נופל, דווקא הרוב היהודי נופל בשבי, דווקא הלב, המרכז, דווקא הוא נשאר רחוק מאיתנו, נשאר ככה מושא לגעגועים, מושא להסתכלות מרחוק, וכן, לראות מרחוק אבל לא להתקרב. אנחנו לא יודעים כמובן איך הקדוש ברוך הוא מגלגל את האירועים, כמו שאומר הרב צבי יהודה והנזיר, ככה בהקמת ירושלים, בהכרזה למדינת ישראל, מאת השם הייתה זאת נפלט בעינינו. בערב זה בחרנו לשפוך מעט אור על מה שהיה בתוך הרובע, מה שהיה מחוץ לרובע, ניסיונות לשחרר את הרובע, הנפילה בשבי, בשבי, גבורת הלוחמים ועוד. 70 שנה להקמת המדינה, 50 שנה לשחרור ירושלים, מעגלים נפתחים ונסגרים, שמחה גדולה לצד ערגה למשהו גדול יותר שעדיין אנחנו מחכים לו, בניין בית המקדש והחזרת כהנים לעבודתם, לוויים לשירה ולמזמרם. תודה רבה לצוות המדרשה שהפיק את הערב, בראשם לאביתר. תודה רבה לשותפים הטובים להפקת הערב, מאיר רוטר ועמותת עמיתים לטיולים. תודה לכם שהגעתם, ואנחנו מקווים בעזרת השם שנהנה ונחכים ונחזק את הקשר לירושלים עיר הנצח. ערב טוב. תודה רבה למילי ונינו. יעלה מיד אחד האנשים שהכי מזוהים עם ירושלים בתש"ח 1948, איש שאנחנו מאחלים לו בעזרת השם עוד 90 שנה של ככה ריצה ברחבי הארץ, ולהעביר את הסיפור שלו בצורה כל כך חיה, גם לנוער וגם לנוער ברוחם, מר עזרא יכין, שאנחנו באמת שמחים שהוא איתנו פה. עוד שנייה אחת על הלוז להמשך, אחרי עזרא בעזרת השם שוב ב-7:20 הפסקה, 7:30 אנחנו נשמע שיחה של נתי מלכי על משה רוסנק, מפקד הרובע בתש"ח. לאחר מכן אני הקטן בעזרת השם אדבר על גבורה וסיפורים עלומים ברובע, ונסיים עם מופע של אלישע בירנבאום, ככה ממיטב שירי ירושלים. אז תודה רבה לעזרא. יש פה חוץ מהמסור של הסרט. שלום לכם. 15 במאי 1948, תאריך סיום השלטון האנגלי בארץ מתקרב. אנחנו שומעים, האנגלים פינו את מגרש הרוסים. מגרש הרוסים זה לא היה רק שם של מקום, זה היה מושג באותם ימים. שם היה המטה הארצי של המשטרה שפוצץ פעמיים על ידי מחתרות, מרכז החקירות של גולשת, בתי המשפט, בית הסוהר המרכזי. אם בכל מקום שנמצאו האנגלים, הם היו מוצרים בכמויות גדולות של גזרי טיילדוק, לסכך או למדות ירי. מגרש הרוסים, שהמרכז השלטון שלהם היה מוקף בים של גדרי טיל דוקרני, הרים של שקי חול. תוכלו להבין מה שאני מתכוון אחרי השיחה, תוכלו לראות בספר הזה שלי שתי תמונות בקטע ממגרש הרוסים, איך נראה אותם. בעם קראו למפלסת הזאת בבינגרד, הסטלינגרד של שר החוץ הבריטי בווין. ואנגלית פינו אותו, הלכו לאנגליה שלהם. אנחנו שמענו את זה, דבר ראשון שעלנו לראש, הוא שר המכשול העיקרי בדרך לחלום חייו של עם ישראל לעיר העתיקה. בגלל שעושים הפריד בין ירושלים שבידינו לבין העיר העתיקה, פנינו לארגונים אחרים.
בואו יד ביד נסתער ושחרר את העיר העתיקה שלנו. לצערנו לא הסכימו לבוא איתנו, לא אלה ולא אלה. התקשנו להבין. אנחנו, אפשר להבין, הסוציאליסטים של אותם ימים, מפאים, אלה שהנהיגו את ההגנה, העניין של חלום הדורות לא מדבר אליהם הרבה. פנינו לאצל. האצל אמרו, אנחנו גבולים בהסכם עם ההגנה, על חלוקת ההגנה על ירושלים, ויש סעיף שאסור לנו לפעול באופן עצמאי בלי הסכמה איתם. אמרנו, עזבו את זה. העיר העתיקה שלנו מחכה לנו. אתם, הם בעצמם קיימו את הסכמים איתכם? אמרו, נשאל את המפקד. שואלים את בגין, אומר, לא מפירים הסכמים, לא באים איתנו. כמו שאמרתי, אולי חלום הדורות של עם ישראל בכל הדורות לא אומר להם כלום. רק אומר להם תפילות אולי, משהו כזה שהם לא מתייחדים. אבל העיר העתיקה שלנו במצור. היישוב שם מדמם בצורה איומה. אין מי שיטפל בחולים, אין מי שיקבור את המתים, לא יודעים מה לעשות. מצב איום ונורא. מצור בתוך מצור. לפחות לפרוץ את החומות, להגיע אליהם, להציל אותם. לא, מצלנו את עצמנו לבד. לבד לא נוכל לבצע משימה כזאת, אין לנו מספיק אנשים ונשק. אבל אנחנו לא יכולים לתאר. ירושלים מחכה לנו 2,000 שנה. החלטנו את מה שאנחנו יכולים, נכבוש מה שנכבוש, נקדם את עם ישראל לפתי מזרח קדימה לכיוון העיר העתיקה, ונראה מעלה. נכנסנו למגרש הרוסים, תעבלו לראות, אין אנגלים בבלגרד, המקום שסימל את העוצמה של הממלכה הבריטית יותר מכל מקום בעולם, המקום שאולי היה בוצר ויותר בעולם באותם ימים. אנגלים משהו אותו, הלכו לאנגליה שלהם, ומי רואה את זה? אנחנו לוחמי חירות ישראל שתמיד טעמנו לכם באנגלים, והמדיר, והסוף הם הסתלקו מארצנו, אפילו מכאן הם הסתלקו. אבל אין, ובתחזנה איננו, אבל אין הזמן להנאות, ירושלים מחכה לנו, בוא נצעד לכיוון שלה. נכנסנו לבית הקיצוני ביותר לכיוון החומה, נדהם לראות עד כמה הבניין הזה מבוצר גם מפנים, החלונות, הדלתות, מכוסים, קירות בטון, מזקי חול, עמדות ירי, ואנחנו מצבנו את קני הערבים, שתן עמדות, שהיינו על הכוונת הערבית, אך, ירינו. אומרים, תפסיקו עכשיו לראות. למה? אמרו, נסכם בבוקר, רק עלי השחר, אנחנו מתכוונים להסתער, להשתלט על מבנים שמפרידים בין אלו ובין החומה. יש להניח שיהיה קרב ממושך, ואנחנו חוששים מאוד שכל התחמושת ברשותנו לא תספיק, חייבים לעשות מאמצים לחסוך בתחמושת. הפסקנו לראות. בלילה, הפרו דומיית הליל קולות של צלצולי פעמונים של הכנסיות בסביבה. איזה רע, דינג, דינג, דינג. זה נשמע מוזר, בשעה כזאת, אמרתי לחבר שהיה לידי, גיורא, אתה יודע מה אני חושב למי מצלצל עם הפעמונים, מה השעה? הוא הסתכל על השעון, אומר 12, חצות. אמרתי, זאת השעה של עם ישראל, ברגע הזה מתחיל 15 במאי 1948. מרגע הזה נגמר סופית השלטון האנגלי בארץ ישראל. מהרגע הזה, עם ישראל מתחיל לצעוד את צעדי החירות הראשונים מאז החורבן לפני 2,000 שנה. כל כך התרגשתי, התלהבתי מהרגע ההיסטורי האדיר הזה. הרגשתי צורך עצום לתת פורקן להתלהבות שלי, לזכור את הרגע, אז מה אני אעשה? כמו שנאמר, ויהי בחצי הלילה לקחתי רימון ואהבתי אותו לכיוון החומה. בום! הרימון התפוצץ, הערבים ממול חשבו שאנחנו פותחים במתקף לילה. וירו לעבר הבניין שלנו כמויות אדירות של תחמושת. יורים, יורים, היו בסך הכל שניים בבניין מבוצר ותחשו בינינו, תהנה! ידענו כל התחמושת שלנו או שמתנפצת על הקירות או שנתקעת בזנקי החול. לקח המון זמן עד ששכחה אש. השחר עולה, קוראים לי, לעוד לוחם מתמידים לכל אחד מטר חוליית לוחמים, ואומרים לנו, קדימה, אנחנו נהיה הראשונים שנסתער כדי להשתלט על מבנים של יד החומה, גרשון ייקח את אנשיו לכבוש בניין מרופז, ואני אקח את האנשים שלי להשתלט על בניין הדואר שם שבמול. ידענו עכשיו להיכנס לתוך האש. באמת, רק נכנסנו את הרחבה שהיום נקראת כיכר צהל, ירו עלינו כיוונים שונים, הגענו שער של הבניין, מצאנו אותו נעול, ושאנחנו אסופים לאש האויב, נתכת לברנו. היינו צריכים להמתין זמן מה עד שמרצד השני הבאנו מטען קטן, תלינו על המנעול, התפוצץ, השער נפרד, פרצנו פנימה ואני כבר הזהרתי את הלוחמים, אל תתנו להם להפתיע אותנו. כל חדר תקרבו לו אליו, תשטפו אותו באש. כך שלטנו בעניין, כך הסתרנו את הערבים שנמצאו שם ואני שואל את הלוחמים, מקווה שכולכם בסדר, שאין לנו נפגעים. רשו כאן בסדר, עד שראית פניו של אחד הלוחמים עם עין מדממת. אמרתי לו, יש זמן, אפשר להיעת. יש זמן? אמרתי לו, מיכאל, אתה נגעת בעין ואתה שותק? ועוד מחייך לי.
אני אזיק אלונקה, יבוא לפנות אותך. הוא אומר, נקם, עזוב אותי עכשיו, תן לי להמשיך, אני בסדר, אני יכול לכוון את הרובה בעין, שנייה, אל תדאג. וניגש לחלון, תפוס עמדה. ואני משתמש מכשיר קשר חידי שלנו באותם ימים. הגרון, אני צועק לעבר חברה בצד השני, בניין הדואר השם כבר בידינו. מדי אפשר, פעם שומע, עוד בניין, עוד בניין. קש תלטנו על גוש בניינים, זה לא פשוט, ולכמה וכמה נפגעים. לפתע מישהו צועק לעברי מהצד השני. אין נקם, תודיע לחבר'ה שלך שם. סיפרו לנו, שמעו בלדנו. אתמול בן גוריון החליט בתל אביב על הקמת המדינה היהודית. קמה מדינת ישראל. זה עושה לי טוב, אבל עצמאות כבר אנחנו מרגישים אותה, גם בלי הכרזה. ולעצמאות לא תהיה ערך רציני אם לא נכנס לעיר העתיקה שלנו. ואני רואה מהחלון את חומת ירושלים, מעבר חומה מקום השם מלכות בית דוד, הר הבית בהישג יד, רק שנגיע לשם. אבל לא יכולנו יותר להמשיך, כבר עלינו ארבעה הרוגים, שלושה בחורים ובחורה. רוב אנשינו נפצעו קשה, נותרנו קומץ לוחמים תשושים, רוצים להמשיך, אז לא לנו התחמושת. בלי תחמושת הגיבור הגדול ביותר לא יכול לראות, נאלצנו להיעצר. ועבור ימים, עבור שבועות, השגנו עוד נשק, עוד תחמושת, עוד צעירים הצטרפו אלינו, שוב בנו כוח, שוב מוכנים לתת לקרב. כעבור חודשיים מבשרים לנו, זה יום שישי בבוקר, מבשרים לנו סוף סוף יש הסכמה גם עם ההגנה וגם עם האצל. הלילה הזה עולים בכוחות משותפים לשחרר את העיר העתיקה. כל ארגון יתקוף בכיוון אחר, שעת האפס, 11 בלילה. קשה לתאר את ההתלהבות שחזה בנו. לוחשנו את האדמה מתחת לרגליים. הרגשנו כאילו מתעופפים בעננים של התלהבות. עולים שחרר את ירושלים. בדמיון שלי חשבתי על מכבים שעלו לירושלים. תארו אותם, זכו לתלת עולמים. עכשיו תורנו. והנה שומעים את קולו הרועם של פקד הלחי בירושלים משמיעה לנו את פקודת היום. ובין השאר הוא אומר, לוחמים, כל כך הרבה דורות אבותינו ואבות אבותינו התפללו והתפללו, עולם לא חדלו מתפילה, בכיסופים, בגעגועים, ללילה הזה, הלילה שבו אנחנו עולים לגאול בירת דוד מלכנו. ואני יכול שואל את עצמי, במה אני זוכר לדבר האדיר הזה, האדיר הזה. והנה, באה הידיעה, שמעו ברדיו. הממשלה הסכימה להפסקת אש ב5:30 בבוקר. איך נספיק? אולי יהיה קרב ממושך, אולי לא נספיק. למה הסכימה? למה שלא תחכה קצת אם תדחה את זה? מפקדנו באו במגע עם מפקדי ההגנה, אמרו, דוד שלטיאל, סליחה, אומר, מה הבעיה? נהיה מסמך סמטאות העיר העתיקה. מי יוכל לעצור אותנו עד שתשחרר את הארץ כולה? ואנחנו כל כך רצינו את זה. זה לא נשמע לנו בסדר, אבל השלמנו. התפזרנו כדי לעלות למסעיות, שוב התרחש משהו, טלטל אותנו טלטלה אדירה של התרגשות. סמוך למחנה שלנו, המוסד לילדים, יתומים. רובם ילדים שנלכדו באירופה אחרי השואה, מצאו אותם במזרים, במרתפים לגויים, בעיירות נמתחות, בלי אבא, בלי אמא. כל הקרובים שלהם נלקחו למשרפות. מה עשו איתם? הביאו אותם למוסד הזה. אנחנו היינו כל כך שקועים בהתלהבות שלנו. לא שמנו לב אליהם. מסתבר שהילדים הקטנים האלה והמדריכות שלהם שמעו את הכל. ולפתע צעקו לעברנו, הצליחו! הצליחו! לכו בשלום, בשום ובשלום! אני אומר לכם, עד עכשיו אני רועד מהתרגשות שנזכר בקולות הללו. וזה חשף לפני דבר אדיר שלא חשבתי עליו. עד לאותו רגע כל הזמן חשבתי על המניע האדיר של מה לא הולכים לשחרר את ירושלים. כל העבר שלנו, 2,000 שנה, תפילות, כיסובים, געגועים, חלומות, מחכים לנו. באים הילדים הקטנים האלה, במשפט אחד שלהם לימדו אותי שיעור שלא למדתי בחיים. לא רק אבא, גם העתיד מחכה לנו. הילדים הקטנים, לבני 5, 6, 7, 8, 9, 10, שרדו מהגיהינום של היטלר כדי לאחל לנו הצלחה, למענם, למדורות הבאים. אם עד לאותו רגע התלהבות שלי הייתה כל כך גדולה, מאותו רגע הוכפלה פי... מאותו רגע הוכפלה פי כמה וכמה, עד כדי כך שהרגשתי שאני עומד לצאת מדעתי. הרגשתי אני על סף השיגעון, אמרתי, אלוהים, תן לי להשתתף בקרב הזה, אחר כך לא אכפת לי מה שיקרה לי. התקרבנו לחזית, כן, הבטיחו שההגנה תפגיז את העמדות של הערבים, שעה שלמה, מ-10 עד 11, ולא שמענו, שמענו פגזים של הערבים, אבל אולי גם אנחנו הפגזנו, זה לא יכולנו לדעת בין הפגזים שמתפוצצים.
מתקרבת השעה 11, אומרים מההגנה ביקשו לדחות את הפעולה לעוד שעה. גם כך אין לנו מספיק זמן. אמרו, הם עוד לא מוכנים. עוד לא מוכנים. 2000 שנה עם ישראל כאילו מתכונן לרגע הזה והם לא מוכנים. אבל אין ברירה. אנחנו בתיאום איתם. השעה חולפת, מבקשים עוד דחייה, עוד שעה ועוד שעה. והזמן עוזב, וכבר התחלנו לחשוש שיש פה מזימה שלא לקחת את העיר העתיקה, לחכות. בינתיים הזמן עוזר עוד שעה ועוד שעה. לא יודע איזה שעה הייתה שאמרו לנו, אולי אחרי 4, קרוב לשעה 5 זה היה, שאמרו לנו סוף סוף החבלנים בדרך לחומה והתכוננים להסתערות בשעה. אנחנו ישבנו במקום שמאחורינו קיר של מזר קרוב לחומה, אבל יכולנו לראות מה מתרחש בירושלים שבידינו. היה לילה חשוך, אבל לא קשה היה לראות איך האויב מפגיז את ירושלים שבידינו. ראינו תבזקי האש את פוצציות הפגזים, ושמענו תרעמי התפוצציות, וראינו ושמענו שפגזים מתפוצצים קרוב יותר ויותר למקום שבו ישבנו. אמרתי לחבריי, חבר'ה, כל רגע אנחנו יכולים להיפגע. בואו נוריד את הקסדות כדי לגונן במידת אפשר על הראש מסיסי פגזים. הם מתפוצצים פנפנינו על הכביש. כולנו הורדנו את הקסדות, מיד אחרי נתגש איזו מעלומה שדחפה לי את הראש בכוח אחורה, וזרם של דם פרץ החוצה מתוך הראש שלי מעל העין הימני. הסתבר שפגז התפוצץ לימיני, כי לשורצו לומר לי, אם אני רוצה לפגוע בראשך, אני אמצא לי את הדרך. רסיס חדר מתחת לקסדה, מעל העין, עמוק לתוך הראש, דם ניגל, כאבים עזים. אני קם לבקש עזרה מהחובשת, אני חש כאבים כמעט בכל הגוף. הבנתי, כמעט כל הגוף ספג רסיסים, היד ימנית כמעט משותקת. קרה משהו שהביך אותי, שמעתי מישהו נאנח, מישהו אמר, איי! אמרתי לעצמי, רגע אחד, אני זקוק לעזרה מיד, אני רוצה לחיות. אז הייתי בן 20, בן שאיפות בחיים, והכאבים משוועים לעזרה. אבל אולי יש עוד פצועים במצב קשה, מה איתם? רגע, חשתי התלבטות, החלטתי לו, עם כל זה שאני רוצה לחיות, רק שזה לא יהיה על חשבון חייו של חבר. החלטתי, אני אתאפק, אסבול, ואחכה אם יש פצועים אחרים, קודם כל שהם קבלו את העזרה, אחר כך אדאג לעצמי, וחזרתי למקום שלי וחיכיתי. זאת לא הייתה החלטה קלה. קמה חובשת הסתובבה ושאלה, מי כאן פצוע? בגלל החושך, היא לא יכולה לראות מה שהולכת לי בפנים. מחכה לראות אם אחרים יענו, מחכה, מחכה, אף אחד לא קם, אף אחד לא עונה. בסוף קמתי, אני אמרתי שאני פצוע, היא תמכה בי, עזרה לחצות את הכביש מרחק מאיתנו מעבר לכביש, הוקמה תחנה לעזרה ראשונה. וכל אותה הייתי מובילה אותי, ואני יודע, בינתיים העין המנית שלי התעברה. העין השמאלית לא נפגעה, אבל בגלל עוצמת הכאבים בראש, קשה לפקוח גם את העין הטובה. ככה אני לא רואה מה שסביב, היא מובילה אותי, אבל אני שומע את הפגזים משתוללים, בלב שלי אני מתפלל לשלומה, של דרורה, אותה בחורה. רוצה להציל את חיי, בעצמה עלולה להיהרג. הגענו למקום, היא מושיבה אותי על כיסא, המצפה שחבשו לי כבר את הראש. דם ניגר כמיים, כאבים משווים לשמיים, ואני שומע את קולו של חבר טוב, שואל, מי זה? לא התפלטתי שלא הכיר אותי, כל הפנים שלי, הראש שלי, מבוע של דם. חשבתי מגלל לו שזה אני, אל נקם, זה יתאר אותו מאוד, אני חברים כל כך טובים. אני עם הראש של המנוסח שלי, התחלתי לחשוב איך ארגיע אותו, שלא יתאר שזה אני. חשבתי לו, אגיד לו, אל תתאר, אחרי הכל, זה למעל, ירושלים. אבל באתי להגיד לו, זה נזכרתי, אז בן חולה, ועוד לא פרט ירושלים. פרט בדברים האלה, אמרתי, עזוב את זה עכשיו, תגיד, למה עוד לא פורצים לעיר העתיקה? מה אנחנו עוד מחכים? לא הספקתי לשמוע את התשובה שלו, נשמעה התפוצצות חזקה. מיד אחרי זה שמעתי אחד הלוחמים קורא בהתלהבות, החומה נפרצה! כששמעתי את שתי המילים הללו, החומה נפרצה, מה הפציעה שלי, מה החיים שלי, לעומת הבשורה האדירה הזאת, החומה נפרצה. זאת לא הייתה רק חומה שהפרידה בין העיר העתיקה לחדשה של ירושלים. זו הייתה חומה שעמדה בדרכו של עם ישראל, ירושלים שלו 2000 שנה מאז החורבן. זאת הייתה חומה שהפרידה בינינו לבין מקום מושב מלכות בית דוד, הפרידה בינינו לבין הר האלוהים, החומה נפרצה. מה זה אומר? עם ישראל חוזר!
הרגשתי שכאילו אני מחבק את השמיים מרוב אושר, כאבים איומים, לא חשוב, העיקר אושר שאין כמוהו, עם ישראל חוזר לירושלים שלו. רק דבר אחד אמרתי לחבריי, אני כל כך מצטער שמצבי, אני לא יכול להוסיף להיות איתכם בשעה הגדולה הזאת. קדימה לעיר העתיקה שלנו, והשם ימחה. הפכו לי את הראש, היא צריך לצאת אותי על ארוכה, דרך ארוכה עד אמבולנס, וכל הדרך אני חושש לחיים של אלה שנוסעים אותי, פגזים משתוללים, ואומנם בדרך אני שוב חש דחיפה בראש. הסתבר שהפעם התפוצץ פגז משמאלי, איך אנחנו אומרים, ממננו מיכאל, משמאלנו גבריאל, בראשנו עוד רסיס, עשה חול בגבולת איפה שניוגע, וחדר גם מפה לתוך הראש. עכשיו יש לי מפה ויש לי מפה, מביאים אותי לבית חולים וצריך לנתח אותי. לפני שמכניסים אותי לחדר הניתוחים, מתכופף לעברי דוקטור בלר, לוחש לי בשורה מעניינת, אומר, תתכונן, לא מרדימים אותך בניתוח. וכך אני שוכב על שולחן הניתוחים, כיסו לי את הפנים בסמרטוט שלא אראה מה שעושים, והניתוח הזה נמשך כל אותו היום, מהבוקר עד הערב. ולא זו בלבד, שהייתי בהכרה מלאה, בדעה צלולה, כל משך הניתוח. עד היום אני זוכר את כל מהלך הניתוח לכל פרטיו יותר מכל דבר אחר שאני זוכר בחיים. הייתי כל כך ערני, שאני כל הזמן משתדל לשמוע, שיגידו כבר שיושלה בשחררה. ומה אני שומע כל הזמן? תביא את הפינצט, את הפטיש, תזמין את המסור, ויום שלם, כאילו איזה נגניה בתוך הראש שלי, משפצים, מתקנים, משייפים, דופקים, ועוד, ועוד, יום שלם. עד שהרגשתי איזשהו קושי נורא, וחשבתי, אולי זה כבר הסוף של החיים. ואז בא זעזוע, הרעיד את כל הגוף שלי, אולי פרפרתי מן החיים והמוות, וחשתי, אני ניצב לפני הקדוש ברוך הוא, מצפה לתפילה שלי, מה הבקשה שלך? חשבתי, איזו הזדמנות, כמה חבל שלא הכנתי רשימה, כל כך הרבה דברים אני רוצה לבקש ממנו. טוב, מתחיל לשאול מה לבקש, הזדמנות כזאת. נכון שרציתי לחיות, אבל אז עלו נגד עיניי דמויותם של חבריות הטובים שנהרגו. חברי היקר אלכסנדר רובוביץ', שעונה עד מוות, עינויים נוראים, כדי שיגלו ממנו, ינסו בניסיון להוציא מפיו מסודות המחתרת, והוא לא אמר להם מילה אחת, עד שמת בעינויים נוראים בידיהם, כשהיה בסך הכל בין 16 וחצי שנים. הוא נהרג כך, ואני מבקש לעצמי חיים. משה ברזני, מאיר פיינשטיין, חברים שלי, פוצטו את עצמם למוות כדי למנוע חילול קדושתה של ירושלים בתפילה של יהודים. הם פוצטו את עצמם למוות ואני מבקש לעצמי חיים. חבריי היקרים, גדולי הגיבורים והלחי, עוזי, דרור, ינקלה, שנהרגו קרוב אליי. הם נהרגו ואני אבקש לעצמי חיים, לא אני לא יכול. אז מה אני אבקר? אומרת, אלוהים, החיים שלי בידיך, אתה מחליט אם אני אחיה או לא. אבל אתה צפה לבקשה ממני, יש לי בקשה חשובה למור. כל מה שאני רוצה בחיים עכשיו, זה רק לשמוע שירושלים שוחררה. יצאתי מהניתוח הזה, כפי שאתם רואים, חי, בנס שלא יאומן. לא תיארתי לעצמי שגופו של אדם יכול להכין כמויות כאלה של דם, כמו אותן כמויות אדירות שנשפחו לי מתוך הראש. אבל לא תיארתי לעצמי עד כמה גדול היה הנס, עד שיצא לי לקרוא את הדוח הרפואי, ואני קורא וקשה לי להאמין. החלטתי, אם אני רוצה להאמין מה שאני קורא, אני חייב עם הזמן לצלם את זה, וצילמתי. אומנם הצילום אז יצא משומש, לא בייחוד של היום, אבל ניתן לקרוא. ועם הזמן יותר ויותר אנשים רוצים לקרוא את הפלא הזה. החלטתי להקל על עצמי ועל אחרים, ודאגתי שמהדורות האחרונות של הספר הזה שלי, יהיה גם צילום של אותו דוח, ובעצמכם תוכלי לבחח מה שעכשיו אני הולך לקרוא לכם מתוכו. שלא רק המון דם נשפך לי מתוך הראש, אלא כך כתוב, גם אתם תוכלו לבחר. ובתוכו יצא זרם תמידי של נוזל מוח, וגם חוט השדרה. זה לא דקה, גם לא שעה, עד שהביאו אותי לחדר ניתוחים, ועד שסיימו את הניתוח לקח למעלה מ-25 שעות, שכל הזמן הזה, בנוסף לכמויות עצומות של דם, נשפך לי זרם תמידי של נוזל מוח, וגם חוט השדרה. ועוד כתוב פה, דרך הקרע בדורה, דרך ההורים שקדחו לי בגולגולת, הוצאו חלקי המוח הרוסים. ועם חתיכת מוח שנשארה לי בראש, איך אני יצאתי מהניתוח הזה, כפי שאתם רואים, חי. הרגשתי מעורבות משמיים בצלת חיי, והסבר להשביר את זה אחרת. אבל מה עם כאב וזעזוע נוראים? לא מהפגיעה הגופנית,
לא היה כאב גופני שיכול לשבור את רוחנו. מהחדשות אני שומע שאחות נכנסת בסערה לחדר שבו שכבתי, אומרת לאחות שמסדר את המיטה שלי, שמעת מה אמרו ברדיו? בחורינו עמדו לשחרר את העיר העתיקה, וברגע האחרון הממשלה צפצה על הפסקת אש, קראו לזה הפוגה, היום קוראים לזה הפסקת אש, והעיר העתיקה נשארה בידיהם. ועם הזמן עוברו לפרטים, העצר כבר פרצו את השער החדש, אחרי שהיו להם 4 הרוגים, החלו להיכנס לתוך העיר העתיקה, ציבו עליהם לצאת בחזרה. הערבים ברחו מהעיר העתיקה, תרוקנה מהערבים, וממשלה שלנו לא נתנה להיכנס אליה. למרות שהערבים לא הסכימו להפסיק את האש, והמשיכו להפגיז ולהרוג בנו ימים רבים. מסתבר שהפסקת האש הזאת הייתה חד צדדית. הערבים הורגים יהודים, אנחנו מפסיקים את האש, והעיר העתיקה נשארה בידיהם. יכולנו לפרוץ חומה של אבן, חומה של אש ושל כדורי עופרת, אבל שמנהיגים פוליטיים הציבו לפנינו חומה של לבבות אבן, משאת נפשו של עם ישראל בכל הדורות, ירושלים שלו נשארה בידי אויב, וזה כואב. מבחינה גופנית התאוששתי בצורה מופלאה, עם חודשים, עם השנים, הקמתי משפחה, התחלתי להוליד ילדים, אבל נותרתי עם עין אחת לציון צופיה, ורואה את החומה, ומעבר לחומה ירושלים הייתה בסג ידינו ולא שלחנו את היד. הלב כואב, נשארה שפויה בידי האויב. על מה התפללנו כל הדורות? על מה חבריים עשו את חייהם? על מה שברתי את הראש? אבל אולי תודות לאותה תפילה, נשארתי בחיים בצורה כל כך מופלאה, שכעבור 19 שנים, לפני 51 שנים, באה הבשורה. מלחמת ששת הימים, ירושלים שוחררה, הר הבית בידינו. יהודה, שומרון, הגולן, הכל בידינו, 6 ימים, סיני. איזה ניצחון אדיר. אילו ידעתם באיזה מצב היינו במשך 19 שנים. הייתה לנו מדינונת בצורה של סימן שאלה. תסתכלו על המפה של מה שקוראים היום גבולות 67. גם צורה של סימן שאלה, גם מצב של סימן שאלה. מדינה שלא יכלו לעמוד על הרגליים, מתמוטטת מבחינה כלכלית, כל המפעלים נסגרים ולא יודעים, והירידה עולה על העלייה לארץ, מצב נורא, והפידיון, פורצים לתוך המדינה, בוזזים רכוש ורוצחים יהודים. כל לילה פורצים, רוצחים, גונבים, רוצחים, בוזזים, גונבים, כל לילה בדרום בעזרת המצרים, במרכז בעידוד הירדנים, בצפון הסורים יושבים על הגולן, מערערים את חייהם של הקיבוצניקים על הכנרת, יום יום ממטירים לעברם אש מכונות ירייה, ילדי הקיבוצים האומללים במשך שנים לא יכלו לראות את השמיים, היו מסוגרים בתוך מקלטים לא יום לא יומיים, שנים, ולא היה מי שחמש אותנו. דגול עלה לשלטון בצרפת, החליט גם צרפת להפסיק למכור לנו נשק. שעה שהרוסים חימשו את המצרים וצסו להם בכמויות עצומות של כלי משחית. והאנגלים, הצרפתים והאמריקאים יש להם את הערבים שלהם. ומחמשים את הסעודים, את הירדנים, את העיראקים, את כל הצפון אפריקאים, בכמויות אדירות של נשק רצחני. עד שיום אחד נאצר, נשיא מצרים, מתעורר וחושב, כל הכוח שיש לי עכשיו, מה עושה פמדינונת הזאת? עוד מעיטה אחת ותיעלם מעל פני האדמה. הכניס את הטבה שלו לתוך סיני בניגוד ההתחייבויות שלו. כינס את הגנרלים שלו והשמיע בפניהם נאום, ודאג שהנאום הזה שמע בתחנות השידור בעולם כולו, כמעט שלא היה בעולם משדליק רדיו, פתח טלוויזיה, בלי שיראה או ישמע את נאצר אומר את הדברים לקצינים שלו. אנחנו עומדים לעלות על תל אביב. עכשיו אני רוצה לראות את רבין שיבוא, רבין הרמטכ"ל. רק שיבוא אני מחכה לו, אהלן וסהלן, וכל הגנרלים שלו מתפקעים בצחוק. ואז כל מדינות ערב, אלה שהם האנגלים, אלה שהם צרפתים, אלה שהם הרוסים, אלה שהם האמריקאים, באים לנאצר, אומרים לו נגד היהודים, אין כל הבדל בינינו, כולנו לפקודתך. מיד הוא מינה גנרלים מצרים שפיקדו על כל טבעות ערב במזרח התיכון ובצפון אפריקה. לעולם העולם הערבי כולו, מהמפרץ הפרסי עד האוקיינוס האטלנטי, לא היה כל כך מאוחד. ומטרה מוצהרת וגלויה, עולים להחריב את המדינה היהודית ולהשמיד את יהודיה.
והמלחמה פורצת, דבר ראשון שומעים בעולם, חיפה עלתה בלהבות, תל אביב כולה נאסרה, ירושלים נכבשה בידי הערבים. הערבים הם כל כך בטוחים שכך תתחיל המלחמה, עד כדי כך שלא יותר אפילו סבלנות להמתין לקבל דיווחים מהשטח. ומה מתרחש בשטח? חיל האוויר הקטן שלנו הבין, אם ניתן למטוסי האויב להמריח רינות, כל המדינה צריך להקדים ולהסתיים. ואז התרחש מה שהבטיח לנו הקדוש ברוך הוא בתורתו הקדושה, ואשלח את הצירעה לפניך. אתם יודעים מה זה צירעה? זה יצור קטן כמו דבורה שמתעופף, מזמזם, עוקץ. חיל האוויר שלנו, זו הצירעה שבאה משמיים. התעופף, זמזם, עקת, פשט על דות התעופה שלו, הפציצו להם את המטוסים על הקרקע, שלא הספיקו להבריא. הפציצו, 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 עקתו, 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 בשלוש שעות בלבד. מחקו את כל חילות האוויר של האויב אחרי שלוש שעות, אין לערבים מטוסים. מיד אחרי זה, הצבא שלנו קיבל את הפקודה, נוע! הטנקים שלנו, נעו, שעתו קדימה, חיל האוויר מטוס מלמעלה, חיל הים מהצד, התותחנים מהצדדים, גולן, הצנחנים, אחרים, מסתערים, מסתערים, מסתערים. מיליונים של חיילי האויב שנערכו להשמיד אותנו, נוטשים את הכל ובורחים, נוטשים את כל הציוד, את הטנקים, התותחים, כלי רכב, אפילו חולצים את הנעליים ובורחים, בורחים, בורחים. מפני הצבא הקטן שלנו, כעבור שישה ימים, מכל המיליונים שנערכו להשמיד אותנו, לא ניצב איש לפנינו. מצד אחד חיילים כבר משכשכים את הגליים שלהם במים של תעלת סואץ, מצד שני כבר רוכבים על הגולן, בין זה לזה, כל יהודה שומרון סיני הגולן בידינו בשישה ימים. איזה ניצחון אדיר. פקד הצנחנים אותה גור, החליט בקולו הרועם, הר הבית בידינו. רק החליט את זה, כל יהודי הארץ פתו בשירה אדירה כמו שנאמר. אז ישירו בני ישראל את השירה הזאת לאמור, ירושלים של האב. בכל מקום בתי ספר, גני ילדים, קומות עבודה, מחנות צבא, ישיבות, אולפנות. כולם הולכים ושרים, יושבים ושרים, ירושלים זהב בידינו. ואני מתאהבות שזה רק לכל מקום. גורל את ילדיי שעוד קטנים, שם אותם על הכתפת. בואו תראו את ההרים, את הגבעות, את הסלעים, את הגיאיות, את הנחלים, את המעיינות, ארץ ישראל מרחביה, בידינו. וזכיתי לראות במקום אותם חיילים זרים, בריטים, משליטים שלטון זר בארצנו, לראות את הצבא האדיר שלנו, צבא השם לישראל, לראות את הילדים שלי, הנכדים שלי, משרתים בצבא הישראלי, ואני לא יודע אם אתם יודעים, אני ממשיך לשרת במילואים. אני היום איש המילואים המבוגר ביותר במדינה. אני מקיים מה שאמרנו, איך ששרנו את ההמנון של הלח"י. כולנו גויסנו לכל החיים, משורה משחרר רק המוות. כל זמן שאני חי, אני אמשיך לשרת. לצערי, קראו לי אמנם בצו 8, בצוק איתן, עופרת יצוקה, אבל לא נתנו להיכנס בפנים, הייתי כל הזמן בעוטף עזה. מקווה שבפעם הבאה אני אכנס עם החבר ונגמור, גם שם וגם פה. וזכיתי לראות מיליונים שבעניים עולים לארץ ישראל, במקומות נתחים, והופכים אותנו משום קטן למעצמה אדירה, לראות את עם ישראל חוגג שוב ושוב את יום העצמאות ויום ירושלים, אולי השם כך נשארתי בחיים. ואני חושב, אני מרגיש, שיש עוד סיבה חשובה. בתפילת הליל אנחנו אומרים, לא עמוד כי אחיה ואספר מעשיה. כנראה שכדי לבוא לספר לכם את הסיפור הזה, נשארתי בחיים. לכן רץ ממקום למקום לספר. היום גם משה לרוסנק לא יכול לספר, ואחרים, אז אני ממלא את התפקיד לספר על תקופה ההיא, בתי ספר, מכינות קדם צבאיות, ישיבות, אולפנות, בצבא, אין בסיס שאני לא מגיע אליו ומספר, והודות למדרשת מעלה חבר. או זה עולים לי לספר בהמון מקומות שלא היו מזמינים אותי ולא ידעו עליי. ואני מודה מאוד למדרשת מעלה חבר שעושה את העבודה הנפלאה הזאת להפיץ בקרב עם ישראל את המורשת שלנו, את הכוח שלנו. שאני אומר כוח, אני רוצה להגיד לכם משהו. אנחנו שרים כל השם בכוח, כל השם בהדר. אני מרגיש שאנחנו יורים באויבים שלנו, אנחנו משמיעים את קולו של הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו יורים להבות אש נגד האיראנים, נגד אחרים, כל השם חוצב להבות אש. ונתחיל להודות לקדוש ברוך הוא שאפשר לנו להקים את הכוח האדיר הזה ששמו צה"ל. רק דבר אחד אני מצטער, הוא נתן לנו כוח. אבל מה שאנחנו הולכים זה את השכל להשתמש בכוח הזה, וזה חסר למנהיגים שלנו אז וגם היום. אני מקווה שיבוא היום הגדול שסוף סוף נקבל שכל ונבין מה שצריך לעשות. ואז על חורבות עזה ושכם וג'נין ורמאללה וסכנין ומפחד ודמשק נקום את המלכות היהודית הגדולה שתשתרע מנהר מצרים עד נהר פרת. תודה רבה.
אגב, הסיפור שלי הוא ארוך. אני מניח שלכולכם, לרובכם יש את הספר הזה, אבל אלה שאין להם, לא נעים לי להמליץ, אבל כל מה שאתם רוצים לדעת על התקופה היא, לפי החוויות שלי ולפי הסיפור שכתוב פה, מי שמעוניין יכול לקנות בחוץ אחרי השיחה או להפסקה, ב-40 שקל העותק עם ברכה וחתימה מיוחדת בחתימתי, ואם אין את הכסף בכיס אפשר להעביר בהוראה בנקאית או באיזושהי דרך אחרת. תודה רבה. איזה. תודה רבה. אנחנו רוצים להשאיר קצת זמן לשאלות. אם יש שאלות מהקהל, מוזמנים בשמחה. כן. שואלים למה לא סיפרת על מה שקרה בתוך הרובע, בחיי הרבע, הרובע. אני חשבתי שמי שיספר על משה רוסנק, יספרו, יספר מה שהיה בתוך הרובע. כי אני מספר על החוויות שלי ועל מה שזה, אם הייתי, לא הייתי חושב שמישהו לא יספר על משה רוסנק, אז אני הייתי אספר מה ששמעתי ממשה רוסנק. אבל מה שלמדתי ממנו, באמת רוסנק היה חבר יקר שלי, היינו יחד בתנועת ברית החשמונאים, והיה באמת גיבור גדול. תדבר יותר קרוב. מה? אמרתי, תדבר יותר קרוב. כן. מה שאמרת? אני אומר, היות ופה יספרו על משה רוסנק, אז אני מתאר לעצמי שיספרו על מה שקרה בתוך העיר העתיקה. תודה רבה. כן, שנייה, עוד שאלה. בבקשה. איזה קרבות השתתפת? וכמה פעילויות נגד האנגלים, עד שהייתה מלחמה בערבים, ואחר כך כל הקרבות של הלכי בירושלים, לפרוץ לשכונות שלהם, פוצץ להם בתים, בקטמון, בליפתא, בעוד מקומות, לקחתי חלק בזה, וגם בקרב על דיר יאסין לקחתי חלק משמעותי, שפה זה לא המקום לספר, התבקש לספר על העיר העתיקה, אבל אני אומר לך, אם אתה שואל, לקחתי חלק בכמעט כל הקרבות של הלכי בירושלים, מלחמת השחרור. כן, ועוד משהו. אחרי... שנייה, נסיים את השאלה הקודם. אחרי שיצאנו מהכל, הלכי ביצע עוד פעולה חשובה מאוד להצלת ירושלים. הממשלה והנהגתו של בן גוריון לא היו פתוחים שירושלים צריכה להיות חלק ממדינת ישראל, היות ובאום החליטו שזה לא יהיה חלק ממדינת ישראל, שזה יהיה בינלאומי. ובא מתווך מטעם האום, שוודי, כמו השוודים של היום, שמו היה פולקה ברנדוט, הרוזן, התואר רוזן, בא, רואה את המצב, חושב, יאללה, בוא נלחץ על היהודים שיוותרו על מה שיש להם אפילו בירושלים, וגם לתת את הכל לערבים. ואת הנגב שהוחלט באום שיהיה חלק במדינת ישראל, גם כן לתת לערבים. והממשלה שלנו התווכחה איתו, לא אמרו לו תלך לעזאזל, כמו שצריך. התחלנו להתווכח, אתה לא צודק, וזה. חוליה של אנשי לח"י חיסלו אותו ברחוב הפלמ"ח של היום. ואז בן גוריון תפס. האום שמום קרא לזה, הם לא יכולים לעשות כלום, ואז היא ניצלה ירושלים והפכה לבירת ישראל. זה גם כן חשוב לדעת, אם כבר מדברים על ירושלים, יש פה זכויות לבן גוריון, שעם הכרזה של המדינה גרם להכרה מדינית, והזכות של אותם אנשי לח"י, שירושלים הפכה לבירת ישראל באותו זמן, מתאר לעצמי שעם הזמן גם כן, אבל יש בעיה אחת, שלא היינו משחררים את העיר העתיקה באותם ימים, היינו מוצאים אותה ריקה מערבים. עכשיו צריכים להתמודד עם המצב של היום, מקווה שיבוא היום הגדול שהיא תהיה שוב ריקה מערבים ונוכל לה... טוב, תודה. בבקשה. איפה הגעתם בקרב בשבוע הרובע? איפה הגעתם בתוך הרובע? אנחנו לא נכנסנו לרובע. אתם יכולים להיכנס? לא, היינו... מה שקרה שמסתבר שעמדנו לפרוץ לתוך הרובע, האצ"ל כבר פרצו, היו להם 4 הרוגים, וההגנה נתנה לנו קונוס, זה מין פצצה כזאת שמתוכננת על ידי מדענים של ההגנה שיכולה לפוצץ את החומה. השתמשנו בזה, גם ההגנה השתמשה בזה בהר ציון, זה בקושי גירד את הקיר. ואז החלטנו, אם האצ"ל פורץ בשער החדש, אנחנו נלך בעקבותיהם,
אבל באה ההחלטה על הפוגה, אמרו די, שעה 5:30, עכשיו 5:30, התחייבנו, אין הפסקת הפוגה, זאת אומרת הפסקת אש, והערבים מצפצפים, ממשיכים להרוג בנו. זה היה המצב. הכל היה מהשער החדש, כל הסיפור? האצ"ל פרטו את השער החדש. אנחנו התחילים לפרוט במקומות אחרים. הפלמ"ח היה צריך לפרוט משער ציון. וזה היה פלא שנתנו לפלמ"ח לפרוט בשער ציון, כי באותו זמן העמדות של האצ"ל היו בשער ציון. והעמדות של ההגנה היו יותר למטה, בנוטר דם וזה. אז אמרו, למה? אמרו, ככה החלטנו. לא הבינו שפה היה... ופה אני רוצה להגיד לכם, שלא רק שגרמו לנו לאבדות עם זה שמשכו את זה ולא רצו, אחר כך התברר שלא רצו את העיר העתיקה. פקד הלכי בירושלים וכל הזמן אומר, מה קורה? הלך לפגוש את דוד שלטיאל, ראה אותו יושב נינוח, הרי הם קבעו שהולכים לפרוץ את העיר העתיקה, יושב אותו נינוח ומגיש לו, רוצה להגיש לו כוסית קוניאק, אומר בוא תשתה. כזה, הם לא רצו. אחר כך התברר שהם באמת לא רצו. ומה שכואב גם שבתוך הרובע נענקו כל כך קשה, והפלמ"ח פרצו לתוך העיר העתיקה אחרי הפעולה הראשונה שלנו. אנחנו לא ידענו על זה שהם כבר נכנסו דרך שער ציון. לא רצו להישאר. הם פגשו את הרובע המדמם והסובל סבל נורא, לא הספיקו להגיש להם עזרה אפילו. למה? מפני שעוזי נרקיס אמר, הפלמ"ח הוא לא פה צבא סטטי, הוא צבא של כיבושים. אם אתה מתקשר דוד רזיאל, דוד שלטיאל, אם אתה לא שולח מישהו שיחליף אותנו, והוא לא שלח מה שהוא רצה, בגלל הוויכוח הזה נטשו את העיר העתיקה, הפקירו את הרובע לידי הליגיון, שאחר כך כבש את הרובע, ואנחנו יודעים את התוצאות. מאיפה הלכי ניסה לפרוץ? הייתה סמטה צרה בין שני מבנים שהיו בכיכר צהר של היום, שצמודים לחומה. מבנה אחד זה היה בניין הדואר הישן, מבנה שני זה היה חלק מנוטרדם שהיה בנוי שם גם כן, זה קשור לנוטרדם, מבנה כנסייתי. היינו צריכים לפרוץ בפנים, לעבור גדרי תיל ולהניח שם את הקונוס. עד שהגענו לשם והנחנו את הקונוס, וכבר זה לא פעל בסדר, וזה מה שהיה. איפה הייתה הפציעה בדיוק? הפציעה שלך, עזרא. איפה היום? לפי מיקום שאנחנו מכירים היום. כן. אתם יודעים איפה רחוב שלמה המלך, שבמעלה הכביש הזה שמגיע לכיכר צהר. מצד ימין יש איזה מנזר. נוטרדם. לא נוטרדם, זה מדינת דם. בין מלון ממילא לבין מדינת דם. אז זהו, היינו שם ליד המנזר, מתכוננים להסתערות, ליד הקיר של המנזר, קרוב לכיכר צהר, שם קיבלתי את הפגז הראשון בראש, וכשהייתי על הלומקה, זה היה ליד איפה שגן דניאל, שם יש גן ציבורי ליד העירייה, שם על הכביש, בפגז השני שגמר את ההלל. טוב, תודה רבה לעזרא יכין. שלא נס לכו וככה כוחו הולך ומתגבר מהרצאה להרצאה והולך ומשתבח. אז באמת תודה רבה. יש גם ספרים שלו על השולחן בחוץ למי שרוצה לקנות. עכשיו השעה 7:11 דקות. בשעה 7:30 בדיוק. אנחנו לפי הלוז. 7:30 בדיוק תתחיל הרצאה של נתי מלכי. מי שרוצה, ב7:30 הוא מתחיל פה לדבר, בסדר? אז להתיישב לפני כן. מי שרוצה תפילת מנחה עכשיו פה מאחורה, בינתיים יש שם כיבוד, התחדשנו בינתיים בתה וקפה למי שמעוניין.